בקריב החשובים, בראש השנה, בעזרת השם, מבחנים עוונות. ביום ראש השנה צריכים להשתדל לגמור שני ספרי תהילים. ביום הראשון ספר תהילים שלם, ביום השני ספר תהילים שלם. שיהיה גימטריה 150, 300, מניין כפר. בערב ראש השנה, בעזרת השם, לפני שאתה יוצא לבית הכנסת, תשתדל להדליק את כל הבית אורות. כל הבית שיהיה אור, כמה שרק תוכל שיהיה לך אור בבית, יהיה לך בעזרת השם שנה של אורה ושנה של כפרה על כל העוונות. תמוכו בפעליון, כתיבה בחתימה טובות, אמן, כן ירצה.